השני. אין דרך להפסיק. יש לי את שניהם. יש דרך. אם אתה מבין שזה אחד, אז אין פרדוקס. אם את מניחה שהם שונים, אז איך אני אפסיק את הפרדוקס? כי אם הוא קיים, אז הוא חייב להיות קיים. אם הוא קיים, הוא חייב להיות קיים. כי אם רק הוא יהיה קיים, אז אף אחד מהם לא קיים. אם רק זה יהיה קיים, גם אף אחד לא יהיה קיים. אם יהיה רק חשוב, לא יהיה לא חשוב, אז לא יהיה לא חשוב, מבינה? לכן, עכשיו אני אומר איך תצא מהפרדוקס, תלך עם דבר אחד עד הסוף. אם הכל חשוב, אז אין דבר כזה חשוב. אם שום דבר לא חשוב, אז אין דבר כזה לא חשוב. זה האחד. אפשר להגיד שהראשונים ודאי אין הבדל ביניהם? לא יודע. הלאה. רציתי. אתה. אני רציתי לשאול בערך מה שהיא שאלה, אבל במילים אחרות. כי קודם שאלה כאילו לפעמים, שיש לו לפעמים קטע שמגיע לאמת, ואז היא אומרת אין הבדל בין יש להם. ואז לפעמים, ואז יש להם בעלה כאילו קטע של היש. רציתי פה כבר שדיברתי, רציתי פה כאילו ניתוח בשביל להבין את מה שדיברתם, הגעתי למסקנה שכאילו יש את האמת ויש אם אני צודק או לא צודק, שזה שתי דברים שונים. צודק או לא צודק ביחס למה? לא, איך אנחנו יכולים להגיד, אחד יש משפט על אונס, בסדר? זה האמת, שאין את זה בין שניהם. לא משנה אם הוא אנס או לא אנס, נכון? אבל צריך להגיע לדין צדק. תלוי באיזה פרספקטיבה. אם אתה רעב, אם אתה רעב, זה משנה אם אתה אוכל או לא, אבל ברמה פנימית יותר זה לא משנה. עכשיו, במידה שאני, בעניין שאני שופט את עצמי, אבל כשאני עושה את עצמי, זה ספק משהו חיצוני. הרי אם אני שופט את עצמי, זה אותו דבר כאילו... תלוי, באיזה פרספקטיבה? אז זהו, אחר אני שואל, שעכשיו, לכאורה, יש איזה משהו שמפריע לי להגיע לאמת. כן? זאת אומרת שאתה מניח שיש אמת. לא, יש איזה משהו שמפריע לי, אני יודע שיש את זה בין יש להם, אבל משהו מפריע לי להגיע לאמת, כי אני רואה את עצמי יותר מן האמת. אני מעדיף להיות צודק, מעדיף לעשות איזה משהו. אוקיי, אוקיי. מעדיף להרגיש לי, נכון? אוקיי. אבל אני שואל, אני אומר, רבי נחמן נכון, אומר, שיש איזה הבנות שנחרטות על העצמות, מה קורה? נכון. רבי נחמן אמר, אני אסביר לך מה רבי נחמן אמר. רבי נחמן אמר שהאבונות של הבן אדם נחקקים על העצמות שלו והם נוקמים בו. מי מעניש אותך? האבונות שלך. האבונות? האבונות. האבונות. אבל במקרה אתה צודק, האבונות שלך מענישות אותך. כשאתה אומר, אני מבין שזה ככה, אתה יודע מה העונש שלך? שאתה מבין שזה ככה. נכון. שאתה בחווה של צמצום. שבן אדם אומר, אני מבין שאין לי בית, מה העונש שלו? שהוא מבין שאין לו בית. כשבן אדם אומר, אני מבין שיש לי בית, מה העונש שלו? שהוא מבין שיש לו. שהוא מבין שיש לו, למה זה העונש? הוא פחד לאבד אותו. אתה מבין? זה העונש. זה העונש. אתה יכול להגיד, זה העונש. איך אפשר להניש מישהו? אם לא היית מבין, איך אפשר להניש אותך? אז זאת אומרת, אם אני אומר, אתה הבנת? האבון הוא עצמו מעניש אותך. זה שאתה לא חושב נכון, זה עצמו העונש שלך. זה שבן אדם לא מבין שזה אחד, זה העונש שלו. זה גם החטא שלו וגם העונש שלו. החטא ועונשו, אותו אחד. אתם רוצים שאלה? עד שאלה, כן. בן אדם נגיד חווה תקלות, עדיין הוא מרגיש שהוא קיים? כשאנחנו... אם שאת אומרת כלום, את מתכוונת למשהו שהוא שונה ממשהו אחר, אז אנחנו עוד לא בכלום. כשאת אומרת כלום, את בעצם מתכוונת, זה לא משהו, זה כלום, נכון? אז זה עוד לא כלום. כלום מוחלט זה שאין הבדל בין כלום להפך שלו. ואז גם השאלה שלך לא יכולה להיות נכונה. את הבנת אותי? זה משהו, זה משהו, משהו. זה כלום נגיד, בסדר? עכשיו, את אומרת, אם הוא חווה את הכלום, אז הוא חווה שהוא קיים, זה מה ששאלת, נכון? אבל כשאת אומרת חווה את הכלום, את מתכוונת למשהו שהוא שונה ממשהו אחר. אבל כשאנחנו מדברים על הכלום בסוף, זה לא שאני חווה את הכלום שונה ממשהו אחר. אתה לא מבדיל בין כלום ללא כלום. מבחינתך כלום ומשהו זה אותו דבר. אז אם את חושבת שכלום ומשהו זה אותו דבר, אז את חושבת שאת קיימת או לא קיימת? נכון. עכשיו אנחנו עושים הפסקה. עוד שאלה אחרונה. אני רוצה להבין, כשאני אומר אני, נכון? הרי זה יש ואין. זה לא אחד, כמו שאתה אומר, כאילו שזה
ביחד. כשאתה אומר אני, הכוונה היא יש משהו שיש משהו שלא הוא. אבל בגלל שאני לא חווה אותו. מה אתה לא חווה אותו? שנייה. אני רואה פה שולחן, אני אומר זה שולחן, אני יכול להגיד שאין שולחן. אבל כשאני אומר אני חווה כאילו צורה או בלי צורה. תקשיב, אתה מדבר על משהו אחר. אתה אומר שכשאתה אומר אני, אתה מתכוון לומר שאתה חווה שמשהו קיים בלי שיש לו צורה שרואים אותה בחושים. כן. לא, אני יכול גם לראות כאילו מחשבה שאני רואה בחושים. נכון. בסדר, אבל כשאני אומר אני, השאלה שלי... אם לא היית יודע, יש משהו שהוא לא אתה? כשאתה אומר למישהו אני הולך לאכול, תתחבר רגע אחד לאני הולך לאכול. אני הולך לאכול. עכשיו, כשאתה אומר למישהו, אני הולך לאכול, תוך כדי שאתה אומר לו את זה, יש משהו שאתה חושב שזה לא אתה? כן. כמו עכשיו. האוכל, נכון? עכשיו תעצור. עכשיו, בוא תנסה רגע אחד, לא לחשוב על שום דבר שהוא לא אתה. עוד פעם, אם נסות לחשוב על שום דבר... בוא תנסה לא לחשוב על שום דבר שהוא לא אתה. תנסה לא לחשוב. כאילו, בוא נחשוב שנמחק לך את כל המחשבות, על דברים שהם לא אתה. אתה יכול לחשוב שאתה קיים? לא. למה לא? כי נותן לי את הקונטרסט. כן, לא אני. נכון. מי קיים? אין אני, מה זה אני? אין לא אני. זאת אומרת שכשאתה אומר אני, זה אומר שאתה חווה שיש משהו שהוא לא אני. אני שאלתי משהו. אוקיי. שאלתי, אם באני, ואתה אומר שאני צריך להגיד, יש תפוח, אין תפוח, ולדבות את זה ביחד. השאלה שלי, אם האני זה לא ביחד הזה, כשאני אומר אני? אתה מדבר על משהו אחר. זה תמיד נכון בצורה, אתה מדבר על משהו אחר. אתה אומר שהאני שלך הוא גם קיים, והוא גם לא קיים בקטע שהוא לא ממשי. זה מה שאתה רוצה לומר. נכון? לא. הוא מנסה לומר שהאני יש בו יש ואין. כי מצד אחד הוא ישנו, מצד שני הוא איננו, הוא לא רואים אותו. אבל אנחנו מדברים על משהו אחר. מה זה ישנו? לא מבין. אתה קיים? כן. אבל ראית את עצמך? שמעת? אני מזדהה עם הגוף שלי כבר, אני מניח. כן, אבל זה לא אני. שאתה אומר אני, אמרת אני מזדהה עם הגוף שלי. אני אמרתי שזה דבר יחדי. באתי להגיד שאתה רואה. כאילו, שהוא קיים ולא קיים. כאילו, הדבר היחידי שהוא... תעצור, תקשיב, בוא אני אחדד לך. הכי קרוב לי. התודעה שלך היא יש ואין. אני מסכים איתך. אבל אתה לא רואה שהיא רק יש ורק אין בו זמנית. התודעה שלך היא 50% יש, 50% אין, 20% יש, 80% אין. אבל זה לא שהיא 100% יש ו-100% אין בו זמנית, זה אתה לא רואה. לא. יפה. אז אם תפעיל את השכל, אתה תראה שאתה 100% אין, וגם זה 100% אין, והכל 100% יש. תראו, 100% אין פה שולחן, ו-100% יש פה פיל, אתה מבין, יש פה שולחן, והכל בו זמנית. ואם אתה תבין את זה עד הסוף, עכשיו אתה תחפש פרקים בספר שנקראים אחדות המציאות, או סוד הצמצום, אחדות המהות הצורה. ולכן נתתי לך טיפ, תקרא אותו. למה תקרא אותו? כי אז אתה לפחות תדע איפה זה מדובר בספר. יש פרקים שמסבירים למה היש איננו והאין ישנו. צריך לקרוא את הספר מההתחלה עד הסוף, לפחות שתדע איפה הנושאים האלה מדוברים, ואז אתה בא ללמוד, ושמשהו לא ברור לך, אתה אומר, רגע, יש שם הפרק, בוא נקרא אותו שם.